יעל פתיר, אנחנו איתך עכשיו, מנהלת ג'יי סטריט ישראל. את נמצאת כרגע בוועידה של ג'יי סטריט, ושמענו גם שהבוקר בכינוס אתמול עמדו דקה דומייה עם פתיחתו לזכרם, או לכבודם, זה לא לזכרם, אבל לציון הפיגוע הזה והנפגעים ממנו. נכון. כן, אני כרגע מדברת מוושינגטון אחרי הכינוס, אנחנו מאוחר בלילה. אנחנו שמחנו לארח את מזכיר המדינה קרי ואת סגן הנשיא ביידן אתמול בכינוס השנתי של ג'ייסט בוושינגטון. וכשאנחנו מדברים על הפריימריז שמתקיים היום והקול היהודי, לאן מבחינתך נושבת שם הרוח? להבנתך? אני מאוד מתחברת לדברים שנאמרו קודם לכן. אני חושבת שמה שלא נאמר וחשוב להגיד זה שכמובן מרבית היהודים האמריקאים הם מצביעים דמוקרטיים. החלוקה באמת בצד הדמוקרטי בין קלינטון לסנדרס היא חלוקה דורית. וחשוב להבין בנושא הישראלי שאנחנו מאוד תמיד עסוקים בו ובפוקוס עליו בישראל, שהנושא הישראלי הוא לא נמצא גבוה בסדר העדיפויות של המצביע היהודי. בבואו להצביע, ואם אפילו דיברנו על החרדים בניו יורק שמצביעים לטד קרוז לצורך העניין, החיבה והחיבור לטד קרוז היא לא קשורה לישראל כמו שהיא קשורה לנושאים פנימיים של הפלות, נושאים של מה שנקרא כנסייה ומדינה, נושאים של שמרנות. צריך להבין שאולי מה שמדאיג שחבר הכנסת אורן דיבר עליו זה שהאמירות של סנדרס בקשר לישראל, הטעויות שהוא עושה כשהוא חוזר בהן ושהוא לא חוזר בהן, הן לא פוגעות בו מבחינה אלקטורלית, כי זה לא באמת העניין שעליו אנשים הולכים להצביע. את כרגע בניו יורק, וכאמור הוועידה אתמול, לג'יי סטריט יש מועמד שלה? לא, אנחנו מאוד מאוד מדגישים כארגון פרו-ישראלי שישראל תמיד צריכה ליהנות מהתמיכה של שני המפלגות, ולכן אנחנו לא תומכים באף מועמד ולצורך העניין גם באף מפלגה. לכן את גם לא רואה, תנסי להמר מי הזוכים בפריימריז בשתי המפלגות במדינת ניו יורק? אני יכולה להאמר, יש אתמול דווקא, אני חושבת שעדיין הצפוי זה ככל הנראה מה שיקרה, באחוזים מאוד מאוד גבוהים שטראמפ וקלינטון יהיו הזוכים בניו יורק, אבל חייבת להגיד שאתמול סנדרס, הסקרים, הוא עלה פתאום ומאוד צמצם את הפער עם קלינטון, וכשזה מגיע לסנדרס וקלינטון זה מאוד קשור לאחוז האנשים שיגיעו לקלפי ומי הם יהיו, ולכן אולי, אולי, אולי תפויות לנו שם הפתעות, למרות שככל הנראה הניצחון בידיה של קלינטון. מחר בשעה הזאת והרבה קודם כבר נדע. יעל פתיר, מנהלת ג'יי סטריט בישראל, עכשיו בוושינגטון, תודה, תודה שדיברת איתנו, שלום לך. תודה רבה. שלום וברכה.